הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת משפטים, המשך מאמר הסבא, עמודים צד ד' עד צד ו'. עוד שין ד' בעמוד צד ג'. וחד, הייתה כאן תורה שבעל פה לגבי הומיפתח הדילה. ודאי חדל משכיל לדוד, ומגוד יארת התורה שבעל פה, אטבן למופרע, עדי קרי תשרה, תף שין רש, יהיו. אבל בגין, די הורד לנשמע כדי שאחת ימי קודש שבריחו, את שמי יוד במזבח חתים בהי הרשת עד חצי המזבח עתת דבורה וחתים בהי וב ואני נכתב בתשר דבורה ובאתר דה חתים עוד נשמע קדישה דה חתים בהי וכשמתקנת אליו תורה שבעל פה, שהיא המלכות, הוא עטרת היסוד נעשה למפתח שלה, דהיינו ליסוד המלכות. ודאי אז נקרא היסוד משכיל לדוד, שהיא מלכות. ומשום שירש אותו, תורה שבעל פה, שהיא המלכות ונעשה ליסוד שלה נקראת רשת. המהירה ממטה למעלה. ועל כן באה אותיות למפרע. ועל כן נקרא זה היסוד שלה בשם לא רשין תף, אלא תף שין רש. שהאותיות למפרע בדרך תשרק, תף שין רש. אבל משום שהוא סוד השם הקדוש, דיינו מלכות. אז חתם בו הקדוש ברוך הוא אותו אות משמו, שהוא יוד. ויחד נקרא תשרה במזבח שהוא שם המלכות חתם בו ביסוד שלה דיינו היי דהוויה היי של הרשת עד חצי המזבח באו דבורה באה דבורה שהיא גם כן מלכות מלשון דיבור. חתם בה וב, ואני שכתוב ותשר דבורה. הוו של ותשר. שאוסיף לתו שדרש את הוו. ובמקום הזה, שהוא יסוד המלכות, החותם של השם הקדוש, שחתם. איזה שם קדוש וב מתוך י' כ' וב פירוש כי האותיות רשין תף כי האותיות רשין תף הם שם יסוד המלכות וזה ירנפין חתם שמו שהוא י' כ' וב באותיות רשת אלו בגימל מקומות. כאן, בתשרה, יש את היוד. וברשת את ההי.
היה הראשונה של שם הוויה, ובבת השאר דבורה את הוו. כך שיש לנו פה את יוד קי וו, שהם בחינת היסוד של המלכות, והמלכות היא בחינת האחרונה, והיא בבחינת משכיל לדוד. דיינו היסוד שפותח את המלכות, הוא נקרא יסוד, משכיל לדוד. עוד שני. והוא מבטחה, כת פתחה בתורה שבעל פה, בהנה לשתי מודי עלי. ודאי יהותניה, איתן מושבך, בראית לבר מגופה. ותנים, אינון תנאים, עמודים סמכין, לבר מגופה. אשתאית להודעה מילה, בזימנה דילן, לגבי תורה שבכתב, עיקרון איתנים. לגבי תורה שבעל פה, עיקרון תנאים. איתן, לגבי תורה שבכתב, תניה, לגבי תורה שבעל פה, וחולה, גדקאיות. עוד שני. הוא מבטח או שהוא עתרת יסוד, כשפותח בתורה שבעל פה, דהיינו שנתקן ליסוד שלה. צריכים לדעת אותו. וזהו שאנו אומרים, תניה, שאות יות איתן, ואז נאמר, איתן מושבך. כי המלכות נקראת מושב. וכשמקבלת מאתרת יסוד, נאמר בה, איתן מושבך, ונקראת ברייתא, שפרושו לחוץ מן הגוף, שהוא זיר אנפין. כי ברייתא הוא מלשון לבר, בר מלשון לבר, שהוא חיצוניות. איתנים שבתורה שבכתב שהוא זירנפין הם תנאים בתורה שבעל פה שהוא המלכות. שם עמודים סומכים לחוץ מן הגוף. דיינו נהי שם חוץ לזירנפין שהיא התורה שבכתב. אתה יש להודיע דברים. בזמן שאלו נהי נקראים אצל תורה שבכתב שהוא זירנפין, איתנים, אצל תורה שבעל פה נקראים תנאים, תנאים, כי איתן הוא אצל תורה שבכתב. תניה אצל תורה שבעל פה, והכל כראוי. אם כך אתה יכול לראות את איתן בתורה שבכתב, ותניה אצל תורה שבעל פה, שזה בהיפוך אותיות. וזה מראה שהתורה שבעל פה היא לא באה בשביל עצמה, היא באה בשביל לשתוח את התורה שבכתב. והתניה באה לבחינת איתן, לבחינת מה שיש למעלה מחזה. וזה התפקיד שלה. עוד שינבב. עוד שינבב. חבריה, האנה בחקלה, שלמה מלכה וגוברין תקפין דילי, יתי וישכח הצבא, לאי בחילה, תקיף גיבר, נצח קרבין. היי דענה דעתה, וקיימה לבטר תנרה דחקלה, והוא אשגח בי, ואיך גברותי קיימה בחקלה, בלכודות הישגח, דיו איש שלום, מראי דשלמה ועזל לי. אשת סבא גברותך הלך, ואן בלכודוי, בלכודך בחקלה, טוב להטרח, ושר יזינך מהלך. חברים, הרי אני בשדה. דיינו במקום שבו צריך לעשות תיקונים לבחינת המלכות. שלמה המלך והגיבורים האמיצים שלו, 60 גיבורים סביב לו, יבוא וימצא זקן אחד עייף בלא כוח, שהוא חזק, גיבור, מנצח מלחמות. אני יודע שיבוא ועומד אחורי הסלע שבשדה, והוא מסתכל בי, איך גבורתי נמצאת בשדה, בלבדו מסתכל בי. הוא, שלמה המלך, הוא איש השלום, בעל השלום. שלמה מלשון שלום.
והולך לו, אתה זקן, גבורתך עליך. והולך לו, והולך לו, צריך להיות פה נקודה. מדבר על עצמו עכשיו, אתה זקן, גבורתך עליך. ואתה בלבדך בשדה. שלמה הלך. חזור למקומך ואתר כלי זין שלך מעליך. עוד שין זין. עוד שין זין. שימו ערים את ריב השם והאיתנים מוסדי ארץ. שימו ערים כדי כאמרן והאיתנים מוסדי ארץ, מוסדי ארץ ודאי. דהה מנהו יתזן ומנהו קביל כל יומה וינו מוסדי ארץ. שימו ערים את ריב השם והאיתנים מוסדי ארץ. שימו ערים פירושו כמו שאמרנו. דהיינו מבחינת חגת, האבות. והאיתנים מוסדי הארץ, מוסדי ארץ ודאי שהיא המלכות הנקראת ארץ. עברנו לעמוד צדי ה. כי מהם מן האיתנים שהם להי, ניזונת המלכות. ומהם מקבלת שאיפה כל יום. ועל כן הם, הנהי, הם נקראים איתנים, והם נקראים מוסדי ארץ. כי הם מזינים את המלכות. שין חד. עוד שין חד. כי ריב להשם עם עמו, מן הוא דאכילי מקם בריב דקות שבריחו בישראל. ועל דה אמר לילן, שימו ערים את ריב השם, דה יהיו מצותה חדה. קום ריב את ההרים, מצות את עניינה. דנצח, דנצח בהוקות שבריחו, כל לילן ריבות לישראל. וכל לילן תוכחות, כולו כאבא דהוכח לברי והאו כמוע. כי ריב להשם היממו. מי הוא שיכול לעמוד בריב של הקדוש ברוך הוא בישראל? ועל זה אמר לאלו, שימו ערים את ריב השם. זהו ריב אחד. קום ריב את ההרים. הוא ריב שני. אז יש פה שני ריבים. שניצח בהם הקדוש ברוך הוא, כל אלו ריבות עם ישראל, עם החגת ועם הנהי. בהתחלה אמר שימו הרים את ריב השם, וקום ריב את ההרים. שניצח בהם הקדוש ברוך הוא, כל אלו ריבות של ישראל וכל אלו תוכחות, כולם הם. כי אבא מוכיח את בנו וכבר העמדנו. עוד שינתת. ויעקב כתיב, בשעתה דבאי לנצחה בעדי, מה כתיב? וריב להשם עם יהודה ולפקוד על יעקב. מה רביעי הוא? כמה דכתיב? בבטן עקב את אחיו. על היי מילה אתה תוכחה, וכל לנון ריבות, וכי לב מילה רבריבה היו, בבטן עקב את אחיו וגומר. הלב מילה, היי לב מילה זהירה היו. מי דעבד בבטן, וכי עוקבה עבד בבטן, אין ודאי. ביעקב כתוב, בשעה שבא לנצח אותו, מה כתוב? וריב להשם עם יהודה ולפקוד על יעקב. מה הוא הריב? כמו שכתוב. בבטן, בבטן עקב את אחיו. הדבר זה בא תוכחה. וכל אלו המריבות, וכי אין זה דבר גדול, בבטן עקב את אחיו, וגומר, זה לא דבר קטן מה שעשה בבטן. שואל, וכי רמות עשה בבטן? הוא שיב, כן, ודאי. מה התוכחה אם בבטן עקב את אחיו?
שאם הגוף ישב עקב ותחיל בבטן, משהו שיעקב היה צריך להיות יותר גדול. אז מי עקב את מי? עוד שניות. עוד שניות. והיתמר בכל ה... דחה יעקב לעשיו אחוי, בגיד אלה יהיה לך ולקה כלל. עשיו לה יתרעם, אלה מחד אינו טרן. תכתיבה יעקבני זה פעמיים. פעמיים היא באה אלי. מהי זה? אלה אחד דעקיש לטרן, אחד דנפק לטרן. ומי ניהו, בחורתי תפחו עטוון ואחה ברכתי, זה פעמיים. אחד דתקש לטרן. וכן למדנו. בכל מקום דחה יעקב את עשיו, כדי שלא יהיה לו לעשיו שום חלק בקדושה. עשיו לא יתרעם, אלא מאחד שהם שניים, שכתוב ויעקבני זה פעמיים. מה זה ויעקבני זה פעמיים? ויעקבני פעמיים היה צריך לומר. מהו זה? אלא משיב, אלא הוא רומז על אחד השווה לשניים, אחד שיצא לשניים. הוא מהו? הוא בחורתי שנתפחו אותיות, והוא ברכתי. זה פעמיים, פירוש אחד שנשתווה לשניים. על זה שהוא לקח לו גם את בחינת הבכורה, על זה הוא כועס עליו. מה אכפת לו? הרי הוא ביזה את הבכורה, הוא לא רצה את הבכורה, אבל הוא רוצה את הברכה, הוא רוצה את האור, הוא רוצה את הריבוי. לכאורה הוא אומר לו, אם אתה הנשמה, תישאר הנשמה, תן לי את העולם הזה. אתה רוצה גם את העולם הזה וגם את העולם הבא? גם את הרצון להשפיע וגם את הרצון לקבל? תן לי את הרצון לקבל, ככה אתה את הרצון להשפיע. אבל הקדושה לא רוצה לתת הרצון לקבל לתומה, גם אותה היא רוצה לתקן. שהם נקראים האיתנים, מוסדי הארץ. גם את הנהי, שבחינת המלכות, גם את התורה שבעל פה, גם דרכה צריך לתקן. שני עוד א'. שני עוד א'. ולא ידע עשיו מה זה עבד לבבטן, אבל רב במנה דילי ידע אבא. וקודש הברוך הוא הרגיש מייך, אלא הוא לקלה דה, דה ברכה ובכורה, לא תבע ממנה דילי. ולא אמר, דה ברכה אבא ללמטבע ולא תבע. אך הוא התבע ודאי. דכתיב ומסכה לא תתעלם, ולא בא יעקב למאהב ללמחל. עד דנטל מיני בכורתה דילי. ולא ידע עשיו מה שעשה לו בבטן. אבל השרה הממונה שלו, של עשיו, שנקרא סם, היה יודע. והקדוש ברוך הוא הרעים את השמיים וצבעם לכל הזה. של כתרוגו של שרו של עשיו. כי ברכה ובכורה כי ברכה ובכורה לא נשא הממונה שלו. ולא אמר, כי ברכה היה לו לנשות ולא נשא. אחווה הוא נשא ודאי. את האחווה הוא כן דרש מעשיו. שכתוב ששרו של סבתא בא מיעקב. הוא אמר לו, ליעקב, את הבכורה אני מבין, אתה צריך לקחת. אבל כתוב מבשרך לא תתעלם. את האחווה הוא דרש. ולא רצה יעקב לתת לו לאכול עד שלקח ממנו הבכורה שלו. הוא אומר לו, אח שלך, למה אתה לא נותן לו לאכול? הוא אומר, רק בתנאי, יעקב, שהוא ייתן לי את מה שמגיע לי, הבכורה היא שלי. על זה הוא לא טבע אותו.
סם לא אמר לו למה לקחת את הבכורה, אלא איפה האחווה שלך. שיניות ב' שיניות ב' מהי בכורה נטל מיני? בכורה דילאלה ותתה, בכורה חסר וב, כדן עקב את אחיו, ודאי דעבד לה עוקבה והרמי לה לאחורה. מהי אחורה? אקדים לה דיפוק בקדמתה לה העלמה. אמר יעקב לאסף, תול אתה העלמה בקדמתה ואנה לבטר. מהו הבכורה שלקח יעקב? לקח ממנו יעקב הבכורה שלמטה, שלמעלה הוא למטה. דהיינו קדושת הבכורה שלמעלה, להקריב קורבנות וכולי, ובכורה שלמטה, לקבל פי שתיים וכדומה. בכורה כתוב חסר וב. אז עיכב את אחיו ודאי, שעשה אותו עקב ושליחו לאחור, מהו אחור? שהקדים אותו ויצא, שיצא תחילה לעולם הזה. אמר יעקב לעשיו, קבל את העולם הזה תחילה ואני אחר כך. בזה היה מוכן לתת לו. שיניות גמל, שיניות גמל, תחזי, מה כתיב? ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת בעקב עשיו. מהי בעקב עשיו? וכי סד דהבה, וכי סברה דעתך דהבה אחיד ידי ברגלי? לאו אחי, אלא ידו אוחזת במאן דהו דהבה עקב ומנו עשיו. דהה עשיו עקב יקרי, משרתה דעקב לילה אחוי, ומיומד ידברי אלמה עקב קרא לקוצ' הבריחו. תכתיב, הוא ישופך ראש ואתה שישופנו עקב. אנטי דיקרא עקב, תשופנו בקדמתה, ולבסוף, הוא דמחי רשח מהלך. ומנו סם, דהיהו רשע דחיביה, דמחי בעי אלמה. בואו, מה כתוב? ואחרי כן יצא אחיו, יצא אחיו, יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו. שואל, מה הוא בעקב עשיו? לכאורה כתוב, אין המקרא יוצא מזה פשוטו, אז היינו יכולים לחשוב לפי הפירוש הרגיל שהיד שלו תפסה בעקב. שואל הזוהר הקדוש, וכי יעלה על דעתך שידו אוחזת ברגלו? זה מה שבאו לספר לנו? אומר אינו כן, לא זה הציור, אלא ידו אוחזת בהו מי שהוא עקב. הוא מי הוא? הוא עשיו. לעשיו הוא קורא עקב והוא אוחז בעשיו, כי עשיו נקרא עקב. עשיו נקרא עקב משעה שעיכב אותו אחיו, ומיום שנברא העולם קרא אותו הקדוש ברוך הוא עקב, כי עשיו הוא בחינת נחש, שכתוב בו הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. שפירושו אתה שנקרא, אתה שנקרא את העקב, תשופנו תחילה. דיינו אתה עשיו שנקרא עקב, אתה תשופנו תחילה. אתה באמת תוביל בהתחלה, אתה תקבל בהתחלה, ולבסוף הוא יעקב ישוף ראשך מעליך. הוא מי הוא ראשו? הוא שם שהוא ראש הנחש שמכה בעולם הזה. שיניו דלת, ועל דר בבטן עקב את אחיו שווה עלה למהווה עקב, ונטל לסב ההלבה בקדמתה, ודר עזה דכתיב, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום לפניהם מלוך מלך לבני ישראל, ודאי יהיו רזה דאמר שלמה מלכה,
נחלה מבוהלת בראשונה ואחריתה לא תבורך בסוף עלווה. ועל כן בבטן עיכב את אחיו, ששם עליו להיות עקב, ולקח עשיו את עולם הזה תחילה. וזה סוד שכתוב, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. וזה מה שאמר שלמה המלך, נחלה מבוהלת בראשונה ואחריתה לא תבורך, כמו של עשיו. מתי זה אחר כך? דהיינו, מה זה אחריתה? באחרית העולם. אז יש בן אדם שרואים רק את ההתחלה. שמה הבן אדם רואה בהתחלה? שנתנו לעשיו לדבר העשוי, לתפיסה הרגילה, לתפיסה הגשמית של העולם הזה, נתנו תחילה לשלוט. ואחריתה לא תבורך. בסופו של דבר, התפיסה הזאת היא לא תפיסה שקובעת, אלא מה שיקבע זה דווקא מבחינת יעקב, שהוא עולם הבא, שהוא פנימיות האדם. מאוד שבהתחלה מתגלה החיצוניות. שמאוד זה ככה, גם בבטן היה ככה. שינת את דבר. שינת את דבר. ועלדה בבטן עקב את אחיו ובעונו שרה את אלוקים. מי ועונו? אחי אמרו בחילה ותוקפה דילי יאות. אבל אב אחי, ברירו דמילה יעקב דיוקנה אלה אהבה וקופה קדישה. דלת גופה מיומד אהבה אדם הראשון כגופה די יעקב. ושופרי די אדם הראשון הוא שופרי ממש אהבה לי ליעקב. ודיוקנה די יעקב דיוקנה את אדם הראשון ממש. ועל כן בבטן, עקב את אחיו, ובעונו שרה את אלוקים. שואל, מהו הוא ועונו? מה זה עונו? משי. כך ביר, בכוחו וגבורתו כראוי, אבל אינו כן. בראש של דבר הוא יעקב היה צורה עליונה. וגוף הקדוש, שלא היה גוף מיום שהיה אדם הראשון, כמו גוף של יעקב, ויופי שלו. ויופיו של אדם הראשון, ההוא יופי ממש, היה לו ליעקב. וצורתו של יעקב, הייתה צורתו של אדם הראשון ממש. קו אמצעי. אם כך יעקב, הוא בא לעשות את התיקון של האדם הראשון, כי הוא בא בצורתו של האדם הראשון לעשות את התיקון. והוא בא בקו אמצעי. ואיך זה הגיע מהאדם הראשון עד יעקב, וזה הוא יראה לנו בהמשך. כך הוא מדבר איתנו על כך, שיש את ההתנהלות בין יעקב לעשיו שהייתה בבטן, שהיא בסיס לכל מה שקורה אחר כך. ובאופן כללי, הוא שומע לנו שהחיצוניות היא אמנם קודמת, שהיא נקראת עשיו, אבל הפנימיות עוד מלכתחילה היא אחזה בה בעקב. והיא נקראת עקב, עשיו החיצוניות נקראת עקב. ואחריתה היא רעה של העקב. ולכן יעקב מראש אומר שכל מה שהתורה שמכתב בה, יש את התורה שבעל פה שבאה לפרש אותה. והיא אוחזת בה. והיא באה מבפנים מראש כדי לתת את הפירוש לתורה שבכתב. ואמר אותי התורה שבעל פה.
לכאורה נראית יותר קטנה מהזעיר אנפין. אבל בלעדיה אי אפשר לפרש את הזעיר אנפין. אז זה נכון שצריך את התורה שבכתב, והיא תורה קדושה. אבל כמו שקרה ככה בתורה, זה התפרש לבית צורות גם של לכאורה טומאה. כמובן שהתורה היא לא טומאה, אבל התורה היא קדושה כולה. אבל לקחו את החיצוניות הזאת של התורה והפכו אותה לתורתו של עשיו. לכן צריך את התורה שבעל פה שתבוא לפרש אותה. כדי שתפרש אותה על דרך הרוחנית. בואו נראה את זה בשיעור השקפה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד התורה שבעל פה נעשית למפתח של התורה שבכתב? שאלה שנייה. כיצד אותיות רשין תף שם יסוד המלכות נחתמו על ידי זעיר אנפין? והיכן? שאלה שלישית. מה ההבדל בין המילים איתן לתניה? שם אותם אותיות. איזה ריב היה בן יעקב לעשר? בבטן. שאלה רביעית, חמישית, שאלה חמישית. מה טבע ומה לא טבע שרו של עשיו מיעקב, שהרי ידע מה קרה בבטן, מקף בשורש, מקף בשורש. שאלה שישית. כיצד קשורים יעקב ועשיו לתורה שבכתב ותורה שבעל פה? מה אנו לומדים על היחס ביניהם? עד כאן היום, תודה רבה.